דלת. לוקחים Q3 ומשחררים מטען Q3 מנקודה A, אז מה צריך למצוא? גודל המהירות, הגוף בעל מטען Q3 ברגע שהוא הגיע לנקודה B. יופי, מה צריך לעשות? בבקשה. אנחנו צריכים למצוא מהירות בנקודה B. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו בסעיף הקודם מצאנו אנרגיה פוטנציאלית בנקודה A. EP, A. וגילינו שאנרגיה פוטנציאלית בנקודה A מינוס 2.16 ג'אול. בסדר. מה קורה בנקודה B? בנקודה B אנרגיה פוטנציאלית יש? יש. Q3 VB. זה אנרגיה פוטנציאלית. פלוס אנרגיה קינטית בנקודה B, MV, B בריבוע חלקי 2. אנרגיה פוטנציאלית בנקודה A זה Q3. מה זה פוטנציאל בנקודה B? אנחנו גם כן יודעים 2K, Q1 חלקי רדיוס, חלקי מרחק. מרחק. אוקיי, בין מה או בין מה? בין MB או בין BN? נו, BN למשל. בסדר? אוקיי, זה אנחנו יודעים כמה לפי התרשים. ופלוס MV B בריבוע חלקי 2. אוקיי. זה באופן כללי אנחנו קיבלנו. עכשיו שימו לב. אנחנו צריכים להציב מספרים. ועכשיו אנחנו כן מציבים מספרים. אנרגיה פוטנציאלית בנקודה A מינוס 2.16. יפה. שווה. מטען Q3 שלילי. מטען Q1 חיובי. אז אנחנו שמים מינוס. Q3 3. Q3 3. 10 מינוס 6. כלום. כפול 2. כפול 9. 10. 9. כפול 2, 10 מינוס 6, חלקי 3 סנטימטר, 3, 10 מינוס 2, ופלוס מסה 2, 10 מינוס כמה? מינוס 10, כפול VB בשנייה שאנחנו מחפשים חלקי 2. זהו. עכשיו מה צריך לעשות? לקחת מחשבון ולמצוא VB. אז בהצלחה. אם אתם עשיתם הכל נכון, אתם צריכים לקבל שורש מ-1.44 10 בחזקת 10. לוקחים שורש, מקבלים 120 אלף מטר בשנייה, זה מהירות בנקודה B. אוי, זה מהירויות, זהו. עוד מעט אני אעבור לסעיף 2. דלת 2. תלמיד טוען שהמהירות גדולה ביותר של הגוף לאורך המסלול לתנועתו היא בהגעה לנקודה B. האם טענתו נכונה או לא? נו, מתחילים לחשוב. קודם כל, מדוע המטען השלילי נע לנקודה B? בגלל שהוא נמצא בשדה החשמלי, נכון? של שני מטענים M ו-N, וכל מטען מפעיל כוח למטען השלילי.
Митан кюй хат, ше немца вы никуда м. Мафилькох, вы митан кюштайм, ше немца вы никуда н, мафилькох. Бакиву на зе. Ну, зе плюс-минус. Манах мы халим бэцем лягит, ше шакуля кахот, клапе мата, зутамерет митан, аш лили на баш пад кох, эф. Вманах мы халим лягит, ше барега, ше митан мит карев ли никуда би, кох эф коля зман пуэль клапе мата. Ага, макуры. Мазе кох, сибали туца, мазе туца, шинуем герут. Зота мэрет, бигляльше коля зман, лимитан эй, поэль кох, у коля зман, макбиретом герут. Вы бы никуда би, бы никуда би. Окей, герут е максимали, таким умом шихла, но каха, а зма коре, шакуля кахот, поэль кварма. От паули никуда би, нахон, и манахну михапсим, шакуля кахот. Выбегляя за ахарка, умактин это мгерута, вальба никуда би, за мгерута максималит. Но там мэр это чува, кен ше та наше ля елит, и кен нихона. Еш от и шарут ля азбирится, симуле. И манахну гилину, ше амгерут бы никуда би, и гдуля бойтер, зэ симан, Шеба тнуата митан, симулев, митана шлили, ми никуда эй, ле никуда би, энергия потенциали то лехет вектана. Им энергия потенциали то лехет вектана, а с энергией кинетит, то лехет векдела. Маскана, шеба никуда би, энергия кинетит, а максималит, в... Мгируда губ никуда би. Гамкен. Ахик дуля ше еш. Ну, зэу. Аните гамкен лишила. Дали тадараба. Культу. Литраут.